תודה רבה, יום טוב, כל טוב. מה המתודולוגיה? שאל או עיקה בתדמה השופט עודד שחם במשפט נתניהו את התובע אלון גילדין. מה המתודולוגיה של החישוב? וגילדין אמר, הערכה. בוקר טוב לשופט בדימוס, ארן פיינשטיין. ואני רוצה להדגיש, ארן, שבכתב האישום נכתב סכום, לא 700 אלף שקל, נכתב סכום על חודו של שקל, 691 אלף שקלים, 776. יפה, זה מעמדו עם המחשב, בוודאי, אז תראה, יש פה כמה נקודות שראויות לציון, ובאמת... אני מדגיש אותם. קודם כל, יופי שהשופט מתערב. ואני, הרבה פעמים שראיינת אותי, אמרתי לך, לא, אני הייתי שופט, לא הייתי שותק, אלא הייתי נוקט עמדה ושואל, או עוצר, מברר. עכשיו, השאלה של עודד שחם, השופט שאני לא מכיר אותו, היא שאלה נכונה מאוד. חבר'ה, אתם באים על סכומים כאלה מדויקים, כמו שאתה אומר, לגרוש. מה המתולוגיה? איך חישבתם את זה? מה התברר? התברר זה החישוב... אסמך עדותה של גברת קליין, אני לא אומר אם דוברת אמת או לא, אבל היא עצמה מודה שהעדות שלה זה עניין של הערכה, זה לא עניין מדויק. עכשיו, איך אתה יכול, ואני שואל את עצמי כמשפטן, עזוב שופט, סתם כיהודי מן היישוב, איך אתה יכול להגיש כתב יישוב על גרושים כאלה, סכומים כאלה, בלי שיש לך תשתית ראייתית? זה א' ב', הרי אני לא הייתי חותם על כתב יישוב, כאשר אני לא יכול להוכיח כל מילה וכל סכום בפרק של הפרק העובדתי של כתב האישום. אז אתם באים ואומרים, רגע, בעצם אנחנו מסתמכים על העדות, על החישוב שלה שאינו מדויק, וגם אינו ברור לגמרי אם היא יודעת אם כל מה שהיא ראתה בבגז, אכן הגיע לתעודתו או לא. זה אני יודעתי, שערוריה, לפי דעתי, הכנה מאוד מאוד לקויה של כתב האישום. ככה לא מכינים כתב אישום אם אתה רוצה... לפי דעתי. ומה שאני מסיק מזה, שכנראה עצה להם הדרך בכל מקרה להגיש כתב אישום, בלי מחשבה תחילה. ואם תרשה לי, אני עובר מעניין לעניין לאותו עניין, אבל של חברי השופט עודד אליגון, שדן במשפטו של קהלני, שהעמיד אותה תלוף קהלני, גיבור ישראל, שהעמיד אותו ילדים, וכמובן יצא זכאי פעמיים. ועודד אליגון, בגמר עדויות התביעה, בטענת no case to answer, אין מה להשיב להשמעה, אמר, אתה פטור בכלל מלהעיד, מפני שכתב האישום לא מוכיח שום דבר שהוא פלילי לגמרי, או שהוא פלילי, סליחה. וכותב בסוף פסק הדין השופט אליגון שורה אחת שהיא חשובה. דומני שלא אתאה אם אומר שלעיתים החלטה על הימנעות מהעמדה לדין דורשת יותר אומץ לב מכפי שנדרש לשם מתן החלטה הפוכה. דברי אלוהים חיים. כן, ממש כך. ממש מחובר, מתחבר למה שקרה השבוע. בדיוק, בדיוק. אני חושב שמישהו צריך להסיק מסקנות בפרקליטות. זה בלתי אפשרי שאתם באים לבית המשפט במשפט כזה מיוחד במינו, נגד ראש הממשלה, ואין לכם תשתית עובדתית ברורה? איך זה יכול להיות? אז אני אומר שאני מברך לגמרי את השופט לגבי השאלה הספציפית הזאת, ולגבי העובדה שהוא באמת התחיל סוף סוף, או לא הוא התחיל, שהתחיל גם הוא להתערב ולהבהיר שישנן נקודות לא ברורות בתפקיד של בית המשפט, ולשאול את השאלות האלה. אנחנו לא באנגליה שישחקו הנערים לפנינו, אנחנו בשיטה ארץ ישראלית. זה בעניין הזה. עכשיו, מעניין לעניין באותו עניין, אתה שמעת בוודאי על פסק הדין של השופט תגמון? כן, היה לי, אמר, אני תמיד אומר, היה לי כבוד להיות באולם הדיונים שלה, אני בזמנו, יחד עם עיתון גלוב, סתרתי נגד רשות המיסים, חשיפת הטבות המס של טבע, היא פסקה לזכותנו, לזכותי, והתרשמתי ממנה מאוד, זה היה לפני שנים ארוכות, אבל... כן, מיכל אגמון. אני לא מכיר אותה, אבל גם כן, עכשיו תראה, מה שהיא עשה... באותו סעיף מפורסם שאנחנו מדברים על הרבה מאוד, סעיף 149-10 לחוק סדר הדין הפלילי, שדן בטענות מקדמיות. ואני זוכר שאמרתי לך כבר כמה פעמים, שאני מתפלא על בית המשפט, כאשר הסנגורים טענו את הטענה של הגנה מן הצדק, בית המשפט דחה את הדיון לשלב אחר. הדחייה היא מאוד לא מוצדקת בנסיבות האלה, בני שאם אחרי שהם ישמעו 300 עדים, הם יקנתנו החלטה, חבר'ה, לא היה מקום להגיש את כתב האישום, זה נשמע קצת מוזר, ולעניות דעתי זה גם לא יקרה.
עכשיו, הטענה של השופטת אגמון מבוססת על אותו סעיף עצמו, סעיף משנה 4, שאומר, לאחר תחילת המשפט, רשאי הנאשם לטעון טענות מקדמיות. זאת אומרת, לפני שהנאשם מגיב לכתב היישוב בכלל. ופה טענו בתיק הזה של אלוביץ' בתל אביב. העובדות המתוארות בכתב היישוב אינן מהוות עבירה. נכון? כן. והשופטת קיבלה את זה בפסק דין ארוך של 60 וכמה עמודים שקראתי אותו, אני מוכרח לומר שהוא עמוס וגדוש. בנוי לתלפיות, היא מבינה בחוקי חברות ורשות נראות ערך. אני מכבד את זה, האמת שאני לא מבין כל כך הרבה, קראתי את זה, אני לא יכול להתייחס לגופו של עניין, אבל אני אומר, באמת כתבה פסק דין מאוד מנומק. עכשיו תראה, סעיף 150, הסעיף הבא אחרי ב-49, אופה, 150. אז תמשיך. נטענה טענה מקדמית, כמו במקרה שלה וכמו בטענה שלנו שבית המשפט לא דן בה, ייתן בית המשפט לתובע הזדמנות להשיב עליה, צודק בהחלט, אולם רשאי הוא לדחותה גם אם לא עשה כן. נקודה פסיק. בית המשפט החליט בטענה לאלתר. חזור שנית. בית המשפט החליט בטענה לאלתר, זולת אם ראה להשאות את מתן החלטתו לשלב אחר של המשפט. זאת אומרת, כשאתה בא לפרש סעיף לגמרי ברור, הכוונה של המחוקק היא, בוא נתחליט מיד. אתה רוצה בגלל לדחות בגלל דברים מסוימים, אתה יכול, אנחנו מרשים לך, כך אומר המחוקק. אבל בעיקרון, המדיניות היא לא סתם לאלתר, יש מילה יותר ברורה מאשר לאלתר. אין. ואני חוזר שונה ואומר, ואני לא מבין מדוע השופטים לא החליטו או לא נתנו החלטה לגופו של עניין, בעניין הטענה של הגנה מן הצדק. אולי אתה יכול לעזור לנו, משתה יושב שם. תהיה להם עוד הזדמנות, כפי שאמרתי, תוגש בקשה, אני חוזר ואומר, במהלך הפגרה לביטול כתב האישום בתיק 4000, אני רק טועה מה היה קורה אם זה היה מוגש בפניה, אם המשפט היה מתנהל בפניה של מיכל אגמון גונן. אני רק טועה, ביני לבין עצמי, אני... לא יודע, זה ניחוש יפה מאוד, אין לי תשובה עליו, אבל... הניחוש שלך הוא ניחוש טוב כמו שמישהו אחר, אבל אני כן אומר שאני חושב שבית המשפט עשה בכל הכבוד טעות בזה שהוא לא דן בעניין הזה, לכאן ולכאן. אבל אתה משאיר את האנשים תלויים, אתה משאיר נאשם שיש לו לפניו לא הרבה, רק עוד 300 עדי תביעה, במתח, בצורה של הליך לא הוגן מבחינה זו. למה הוא לא צריך לדעת איפה הוא עומד כנאשם? חיים כהן כותב בספרו הקלאסי המשפט שכל אדם זכאי לדעת מה הסנקציה נגדו בעת ביצוע העבירה, בעת מהלך המשפט ובעת גזירת הדין. כך כתוב במפורש בספרו של חיים כהן. מה שנעשה פה זה בדיוק הפוך. זהו. כן, עכשיו, אני רוצה אבל באמת, ההחלטה היא החלטה, קוראים לזה, אני קורא לזה אמיצה, כי היא לא הרבה שופטים יוצאים נגד הפרקליטות, ואני רוצה גם להגיד לך שהיא חוטפת על זה לא מעט. חוטפת מכל מיני שופרי פרקליטות שמנהלים נגדה קמפיין, זה תופעה, קמפיין מרושע, זה תופעה שהולכת ומתגברת בזמן האחרון. שופטים שהם קצת עצמאים, כמו השופט במשפט זדורוב, חוטפים באבי אביהם. ממש ככה, ממש מציגים אותם כעזועים, וכמי שצריך להדיח אותם אפילו מכס השיפורות. ואני שואל, ההחלטה כזו של שופטת, ואתה בוודאי מכיר את זה, בשלב המקדמי של הטענות המקדמיות, היא נדירה, נכון? מאוד. מאוד. אתמול באמת ראיינתי במקום אחר, אמרתי, תשמע, זה דבר כל כך לא סטנדרטי, זה מאוד מאוד נדיר, בעיקר בסעיף המשנה הזה, אתה מבין שהראיות לכאורה אפילו אין מקום לשמוע את הנאשם. זה לא, אתה יודע, no case to answer, מה שעשה על יגון אחרי קהלה. אני אומר, שמעתי את כל עדויות התביעה, ואז אני מחליט שאין פה הרשעה, אין פה תיק חומר פלילי, אין פה תיק פלילי. פה לפני זה, לפני הכל, היא באה ואומרת, רבותיי, בדקתי את מה שהכנתם מכתב האישום. אין פה הליך פלילי. שם העניין קיום הוועדה של הציבור, נכון. כן, כל הסיפור הזה. תשמע, מאוד נדיר, הרבה אומץ. עכשיו אני אשאל אותך בדיוק מה שאתה שאלת. מה לדעתך יקרה בעליון אם יגיש ערעור? הנטייה שלי להגיד שיקבלו את הערעור, אבל לאור, אני גם קראתי כמוך את פסק הדין, והוא כל כך מנומק, ואתה יודע, מעוגן,
קשה לי לראות איך זה, אבל אני אומר, היא שופטת לא אהודה בפרקליטות. אני יודע. מאוד לא אהודה בפרקליטות, ואני לא אתפלא אם יהפכו את ההחלטה. בוא נחכה. אני רק אומר שזו הייתה באמת החלטה, גם היא הייתה ביקורת חריפה למעשה, במילים משפטיות, באמת עדינות, שלמעשה הגישו כתב אישום בלי ראיות, בלי עובדות. היא אמרה, הגשתם מסקנות, לא עובדות. נכון, נכון. ותראה, קודם כל, זו קביעה עובדתית שמעוגנת בחומר מבחינה משפטית, אז ככה שבית המשפט יהיה קשה להתערב, אבל אתה יודע שאם בית המשפט יחליט שהם רוצים לבטל, סמוך עליהם, ימצאו את הדרך. מה שבכל מקרה חשוב, וזו הנקודה החשובה מבחינת הפרקליטות, רבותיי, אתם צריכים לעשות עושים חושבים. אתם צריכים לבקר את עצמכם לייב, לא פוסט פקטום. תראו, יש פה בעיה רצינית, אתם לא הצלחתם לשכנע השופטת בדבר הכי מרכזי לגבי חובת ההתייעצות או קיומה של הוועדה. איך לא עליתם על זה? זה דבר אלמנטרי, כשאתה יושב וצריך לחתום לכתב אישום. לחתום לכתב אישום זה לעשות צרות לאנשים במשך שנים רבות. אתה מציא אותם בכלל למסלול חיים. זו אחריות פנומנלית. אני נורא מצטער. רן, אבל אני עכשיו אשאל אותך, אנחנו חוזרים לשאלת הזדון והשגגות, כן? כן. איך לא עשיתם את העבודה שלכם בעניין הוועדה הזאת? איך לא עשיתם את העבודה שלכם בעניין הסכומים? איך לא עשיתם את העבודה שלכם עם פגישת ההנחיה שלא התקיימה? איך? אתה רוצה לשאול אותי? אתה שואל אותי? כן. אני אנחש, לא אתן לך תשובה, שאני לא יודע. היו שיקולים מעבר לשיקולים המשפטיים התיאוריים. ניסחתי את זה בעדינות רבה. אני פשוט חושב, גם אם אני לא אגיד את מה שאתה רוצה שאני אגיד שזה שיקול פוליטי, אני כן אומר שהם נסחפו בצורה לא מבוקרת, ותדע, נכנסו למין מעגל שוטה כזה בלי ביקורת. תדע, יש איזשהו מונח, אני בא מכלכלה ושוק ההון, שאתה מתאהב בטעויות שלך, לפעמים הרבה פעמים. אתה, נגיד, אתה רוכש מניה מסוימת, ואתה, יש לך כבר הפסדים, אתה אומר, מקובל לחתוך את ההפסדים, אתה אומר, לא, אני אמשיך איתם וממשיך להתרסק. זה מה שאני מרגיש שקורה. הם לא יעשו עושים חושבים, מרן, אתה יודע. מה בוודאי שלא? זאת הבעיה המרכזית. ואנחנו, אתה צודק, והרבה מבקרי פרקליטות צודקים, ובנבר הבא אני מצטרף אליכם. הביקורת היא לא צריכה להיות רטרואקטיבית. הביקורת צריכה להיות חיה במקום, בעיקר בתיקים כאלה של אנשי ציבור שאתה רוצה לנטרל אותם. ראש ממשלה, שרים, יש לנו תקדימים כמובן של שרים. דחילק, תתייעצו, תחשבו, תנו לאדם שלישי, תמנו לעצמכם יועצים, שופטים בדימוס, עורכי דין בדימוס, מה שאתה רוצה, אבל לא ברטרואקטיבית. חי, לפני שאתם מתחילים בתהליך, לא אחר כך. ושהביקורת אחר כך היא, אתה יודע מה, כמו מבקר המדינה, הוא כותב דברים מאוד יפים, ובפועל לא נעשה שום דבר. כן. ואני תמיד אומר, תחשבו על זה, כי יש אנשים באמצע שנגררים שנים על גבי שנים, עם איזה תווית של השחתה, שחיתות, מושלחים גם לפעמים לתא המעצר, והנה אחרי 5 שנים, כלום, אז מה עשיתם? על זה אני רוצה לקרוא לך עוד קטע אחד שכתב על ארגון, ואני מודה, הוא חבר שלי טוב, בעניין שתשים לב איך הוא סיים את הפסק הדין שלו. האזרח, אביגדור קהלני, שב היום לביתו ממסע ארוך ומתיש, בדיוק מה שאתה אמרת, רווי תלאות ומכאובים. הוא שב בשלום מן הקשה בקרבות שניהל בחייו. אולי הקשה אפילו מהקרב האחרון בחיי אנוש, הקרב שממנו איש אינו חוזר. הוא שב מהקרב על כבודו. כבודו כאזרח של מדינתו וכבודו כאדם. כן. בול מה שאמרת. בול. בול, כן. במילים מאוד יפות. מה שהכי מרגיז אותי בסיפור, כן. שהפרקליטות כמובן לא הייתה מרוצה, והגישה ערעור למחוזי, על ההחלטה של אלגון. ואז המחוזי קיבל את הערעור, והעביר אותו לשופט אחר, ושופט אחר גם זיכה אותו. אז כן. אני בא ואומר, חבר'ה, עיצרו. אחרי ששופט של בית משפט כתב דבר כזה, לא צריך להגיש ערעור. צריך לנשק לו את הידיים, זה גיבור ישראל. נכון. מבחן בוזגלו. אכן כך. שופט בדימוס רן פיינשטיין, תודה רבה ושבת שלום. שבת שלום. עד כאן התוכנית בלי...